זה הכיסא של אליון אבי זכר לטוב. איש ועדך, כבית יד עינו יסיבה, של רבני מסדר הסידי. אליהו בנת, אבי יתנה שלך, לפניך מאוד על ימיני וסומכיני. לא שכה ימי סעה, שלנו פלא מותרת, כמו זה שלל רק. שלום רב לבית, אורל מנשולה שחית, יבחר רות קרי ושמה מצליחה, נצביעה בטובתו של רבי. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, תלך לפני בית אבי. אני מוכן. אני מוכן עם זמן לגן מצווה, תעשה לי מולי כן יקוד בשם גם מפניתי. אבל זה זה נעלם בשם של ישראל. ידים לא אמר לי כל מיני על המפנסי אלינו. שמיים. אלוהינו מלך העולם, אשר בקיצור מצוותיו ובציוונו לחסור ובקדושו של עם אבינו. אמן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, אשר בקיצור מצוותיו ובציוונו לחסור ובקדושו של עם אבינו. אמן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, אשר בקיצור מצוותיו ובציוונו לחסור ובקדושו של עם אבינו. אמן.